בירקנאו. בירקנאו זה משהו אחר. זוג מירת הלב, הפלטפורמה, הקרשים, כבישי עצמות באדמה התחוכה, זה משהו אחר. שם אני חושב התחלתי למנות את ימיי, כמה עברו וכמה עוד נותרו. שם אני חושב נתקצרתי בראש, שם לא היה אפשר לרעוש, לצאת מן הדעת, כן, זה ייתכן. מה שמפתיע רינת הציפורים, הן כנראה אינן חשות בהבל, באשן הדק, הן מוליכות את שירתן אל קץ הימים, אל קץ הדרכים. ויש פרפרים פה, ויש פרחים. כבר אין משלוחים לימין ולשמאל. כאן רק הדממה מחתכת כשאול.